היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני שמח להכין ולהודיע לכם שהצלחתי להשיג מאמא שלי את המתכון לקציצות העוף הנפלאות שלה, כל כך אווריריות ועסיסיות ופשוט תענוג, גם אני וגם כל בני המשפחה מאוד אוהבים. אז בואו נצא לדרך. אני מחמם כאן כף שמן להבה בינונית, מוסיף שני בצלים בינוניים קצוצים ומתגן עד הזווה. אוקיי, לאחר שהבצל ישחים, אני לוקח ממנו שתי כפות ומעביר אותם לקערה. ואת הבצל עצמו אני מעביר לתבנית סוטאז'. אוקיי, נלהבה בינונית נמוכה. מוסיף קופסה אחת רסק עגבניות, קופסה קטנה. וכוס וחצי מים רותחים. בתור התחלה, אחרי זה אולי נצטרך להוסיף עוד. מוסיף כף דבש. בערך שתי כפות מיץ לימון. משהו כמו שתי כפות קטשופ. מערבב. שמעביר ללהבה נמוכה. מעט מלח, שליש כפית, ומעט פלפל שחור, שמינית כפית, שוב מערבב, ונותן לזה להתבשל עד שהקציצות שלי יהיו מוכנות. עכשיו ניגש להכנה שלהם. אוקיי, אז יש לנו בקערה כבר את שתי הכפות בצל מטוגן. נוסיף חצי קילו בשר עוף טחון, חזה עוף טחון. ביצה אחת. בערך שתי כפות של אגוזי מלח קצוצים. שלוש עד ארבע כפות אורז, רצוי אורז פרסי, גם כאן יש לי אורז עגול. מה עוד? מלח. חצי כפית מלח. פלפל שחור. מעט שמינית כפית.
שתי כפיות אבקת מרק עוף, שמנמנות, כף שמן זית, ובערך שתי כפות ואורי לחם בתור התחלה, אולי נצטרך יותר, נראה. ונלש את הכל יחד. עושה פה קצת סדר, עדיין טיפה לחות. נראה, שמנו הכל. כן, יאללה, מערבבים. מערבבים עד שהכל מתמזג. אתם כבר תרגישו מתי זה מתחבר, נהיה גוש כזה. עכשיו, כיוון שזה דביק מאוד, אני לא מניח אותם על משטח לפני. הנה, אתם רואים איך זה נהיה גוש? כאמור, אני לא אניח אותם, לא אעשה את הקציצות ואניח אותם על משטח, כי הם פשוט ידבקו לי למשטח. פשוט אני מרכיב את הידיים, מכין קציצות ולרוטב. הנה, הכנתי קציצה, גודל כדור פינג פונג, היא הולכת לרוטב. ככה עד שאני מסיים עם כל הקציצות. יצאו לי כאן כמה? 6, 8, 10, 12 קציצות, אפשר לעשות יותר קטנות. אני מוסיף עכשיו מים רותחים עד לגובה הקציצות, מהצד, לא על הקציצות עצמן. בואו נראה, ננער מעט. איזה ריח נפלא יש לזה, חבל על הזמן. אני מביא לרתיחה. חושב שזה מספיק רוטב, לא חייב עד גובה הקציצות, אבל מדי פעם אנחנו נעשה את הפעולה הזאת. אז כאמור, נביא לרתיחה, ולאחר הרתיחה משהו כמו 20 דקות בישול הלהבה נמוכה, כשמדי פעם אנחנו מנערים. במהלך הזמן הזה הרוטב שלנו יצטמצם, תפקחו עין מדי פעם שלא מצטמצם יותר מדי, בסדר? אם אתם רוצים, אתם יכולים גם להפוך את הקציצות לצידן השני, ברגע שהן קשות בצד אחד, אפשר אולי עם כפית להפוך אותן. אתם רואים? אבל זה לא חובה. יצאו טוב גם אם לא תהפכו, אבל אפשר. ולא לעשות את זה מיד, כי אז הן עשויות להתפרק. תראו איזה יופי, הן גם שומרות על המרקם שלהן, לא מתפרקות. זהו, אני אקטין להבה, אשאיר את זה להתבשל כך במשך כ-20 עד 25 דקות. אחר כ-10 דקות בערך אני מוסיף עוד כ-2 כפות קטשופ, ככה מלמעלה. זה יסמיך לנו עוד יותר את הרוטב. הרוטב של אמא שלי תמיד מאוד מאוד סמיך. החלטתי גם להעביר את הקציצות לסיר יותר
יותר צר, על מנת שהן יהיו כולן תבולות בתוך הרוטב בסוטה, שפשוט לא היה טעם לעשות עוד רוטב, כי לא צריך. מצד שני, הם היו דלילות בו, יכול להיות שהסוטאז' מתאים לקילו בשר, אבל אם רוצים שהקציצות יתבשלו בתוך הרוטב, אז כדאי סיר יותר צר. זהו רבותיי, כעבור 25 דקות, מכבה את האש, תראו איך הרוטב יצטמצם לו. ניתן לזה קצת להתקרר, נעביר לצלחת הגשה ונגיש לשולחן. אוקיי, העברתי את הקציצות לקערת צלחת הגשה. זה הזמן לבדוק איך הם יצאו. אני מעביר לצלחת וטועם. יכולים לראות הן רכות ועדינות ומפנקות, וחמצמצות ומתוקות, שילוב של טעמים. האורז נבלע בפנים, האגוזים נבלעים נהדר. זהו, ותכינו לכם חלה בשביל הרוטב הנפלא הזה. המתכון יהיה בתחתית הסרטון, ואנחנו נתראה במתכונים הבאים. ביי ביי.